שלום וברכה ברשות כבוד התלמידי חכמים וברשות כל הקהל הקדוש מוריי ורבותיי. דבר ראשון, ראיתי פה בכניסה לבית הכנסת שלט שבהוראת משרד הבריאות חייבים לחבוש מסכה בבית הכנסת. אני רק רוצה להפנות את תשומת לבכם שמישהו נכנס אל הרב חיים קניבסקי עם מסכה, שאל אותו רב חיים מה זה, אז הוא אמר, זה משרד הממשלה אומרת, עכשיו צריכים לשים. אז הוא אמר לו, למה אתה אומר ממשלה? תגיד משנה ברורה. הוא יצא החוצה, שאל את כולם על איזה משנה ברורה מדובר, אף אחד לא ידע. אז חזר חזרה, שאלו את רב חיים על איזה משנה ברורה מדובר, אז הוא פתח בסימן תף קוף נון דלת, כתוב, שיש מצב לא טוב במדינה, השאלה אם צריך להתענות בתשעה באב או לא. אז בביאור הלכה הוא כותב, ומי שירצה להתענות במקום שאין המחלה בזעם חס וחלילה, זאת אומרת, כשיש מגפה בזעם, אסור להתענות. אבל אם המגפה היא לא בזעם, אז הוא רוצה להתענות, יש ליעצו ולהזהירו שלא ילך מפתח ביתו כל היום, לא לצאת בכלל מהבית. ולהכריחו, כשיצא, יישא סביב לחותמו ופיו חתיכת קמפר ומעט עשב. העשב הזה הוא קורא לו מייטה, עד כאן לשונו. מה? קמפה? מה שאתה לובש? לכן אמר לו רב חיים, מה אתה אומר ממשלה? משנה ברורה. אם יש מגפה, אפילו שהיא לא בתוקף חזק, צריך לשים, להכריחו כשיצא, יישא סביב לחותמו ופיו חתיכה קמפר. זה נושא אחד. נושא שני, צלצל אליי השבוע, הרב אברהם אטיאס, הוא דיין בבית הדין של הרב קרלי, תלמיד חכם כבד. הוא אמר לי, אתה יודע שהטלף יש לו מעלה וחיסרון. מה החיסרון כולנו יודעים? קורונה. מה המעלה? כל הקדמה שיש היום בעולם זה בזכות הטלף. אולי מישהו יודע איך עובד טלסקופ החלל האבל? אין פה מלומדים, אין כאן אנשים... מישהו יכול לראות במרחקי מיליוני שנות אור? אלא מה? ראו שהטלף הזה, הוא חלקם הם רואים קצת, אבל חלקם הם עיוורים ממש. והם טסים בחושך מוחלט, בין נקיקים ככה ככה, בלי תאונות דרכים. מה התברר? שיש להם, הם זורקים קולות שבני האדם לא שומעים, וזה מחזיר להם הד, ולפי זה הם יודעים מה לפניהם ומי אחריהם. ואם האובייקט זז, אז הם כל הזמן שולחים אותות, והם כל הזמן יודעים. על פי זה עשו את ה-GPS, על פי זה עשו את הלוויינים, על פי זה ה-F-15 ו-16 תסיעים. כל הקדמה למדו מהדבר הזה. הסונאר, האולטרסאונד, הכל זה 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 זה. פשוט למדו איך לתרגם את ההד שחוזר לתמונה. עכשיו, אצל הטלף, עם השכל הקטנצ'יק שלו, זה פי מיליארד משוכלל מכל ה-F-15 וה-16 ביחד. אבל לא משנה. הרעיון זה זה. אז הוא אומר לי, עכשיו, שאל כל מדען, יש אלוקים, לא כל מדען, אבל כן, הרבה מדענים, שהם לכאורה היו צריכים להיות הכי קרובים אל הקדוש ברוך הוא. כשאתה רואה את החוכמה, התמונה בבריאה, אז צריך להגיד, מי ברא את זה? מי עשה את זה? ואתה שואל אותם, תגיד מה? לא, אני מאמין במה שאני רואה. מה שאני לא רואה, אני לא מאמין. מאיפה אתה יודע את כל זה? זה אני, זה הטלף, כן, יפה מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתם, בגלל החוכמה שלכם,
מתגאים עליי, אז אין בעיה. מהעטלף עצמו, מהעטלף עצמו אני אביא לכם כזאת מכה, שאתם לא תדעו מאיפה להתחיל ומאיפה לגמור. בספר ישעיהו פרק ב', זה לא פשט, כן? רש"י לא מפרש ככה, המפרשים לא מפרשים ככה, אבל תשמעו את המילים. אומר הנביא, כי יום לה השם צבאות על כל גאה ורם ועל כל נישא ושפל, ועל כל ארזי הלבנון הרמים והנישאים, ועל כל אלוני הבשן, ועל כל ההרים הרמים ועל כל הגבעות הנישאות, ועל כל מגדל גבוה ועל כל חומה בצורה, ועל כל אוניות תרשיש, ועל כל שחיות החמדה, ושח גבהות האדם ושפל רום אנשים, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, והאליליים כליל יחלוף, ובאו במערות צורים ובמחילות אפר, לכו תתחבאו בתוך הבתים מפני פחד השם ומהדר גאונו בקומו לערוץ הארץ. ביום ההוא ישליך האדם את אלילי חספו ואת אלילי זהבו. הקורונה לא מבחינה בין עשיר לעני. ביום ההוא ישליך האדם את אלילי חספו ואת אלילי זהבו אשר עשו להם להשתחוות ולעטלפים. מה עטלפים? כל הגאווה שלך בא מאיפה? למדת משהו מהעטלף? הנה לך עטלף, בבקשה. מה יהיה לבוא בנקרות הצורים ובסעיפי הסלעים מפני פחד השם ומהדר גאונו בקומו לערוץ הארץ? והוא מסיים, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשבו. הנה לך כל הקדמה, מה אתה עושה איתה? ה-MRI, האולטרסאונד, כל הקדמה, הכל למדו מהדבר הזה שאפשר לשלוח זה ולקבל ולהמיר את זה לתמונה. מה, אתה רוצה את הלף? הנה לך את הלף. אז אמר לי הרב אברהם מתיאס, קדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה. העטלף הוא נראה ואינו רואה. בני אדם רואים ונראים. והקורונה לא רואה ואינו רואה. ואינו נראה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רואה ואיני נראה. לא יכולתם לראות אותי דרך העטלף. קבלו קורונה ותראו אותי. יפה מה שהוא אמר? גבלדי. ועכשיו נעבור קצת לפרשת השבוע. מעניין מאוד, יש בסימן תף קוף פי ימים שמתענים בהם. ובו ג' סעיפים. עכשיו, ימים שמתענים בהם, אנחנו יודעים מתי זה. ג' תשרי, עשירי בתשרי, תענית אסתר, עשרה בטבת, זה אמיר, אבל לא. כאן יש תאריכים אחרים לגמרי, שאנחנו לא רגילים להתענות בהם. זה תאריכים שבהם מתו צדיקים. אז היחידים מתענים בימים האלה. נשמע. אלו הימים שהראו בהם צרות לאבותינו וראוי להתענות בהם. ואף על פי שמקצתם בראש חודש, יש מי שאומר שבכל זאת התענו בו. באחד בניסן מתו בני אהרון. אז מה? אז ראוי לצום. בני אהרון הצדיקים האלה, נדב ואביהו, ראוי לצום. בעשרה בו מתה מרים ונסתלקה הבאר. אז זה ראוי לצום ביום הזה. בחף וב בו, בניסן, מת יהושע בן נון. בעשרה באייר מת אלי הכהן הגדול ושני בניו, ונשבע ארון השם. בכ"ח בו מת שמואל הנביא. בכ"ג סיוון בטלו הביקורים מלעלות לירושלים בימי ירובעם בנבט. מתי יוצא כ"ג סיוון? יום ראשון הקרוב. יום ראשון הקרוב. בכ"ה בו
זה יום חמישי הבא, נהרג רבן שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל ורבי חנינא סגן הכהנים. בכף זין בו נשרף רבי חנינא בן טרדיון וספר תורה אמו. באחד באב מת אהרון הכהן. שוב, זה ראש חודש. ביוד ח' בו קבע נר המערבי בימי אחז. ביוד זין באלול, גם סיבה על עצום. מי מת ביוד זין באלול? ביוד זין באלול מתו מוציאי דיבת הארץ. זה סיבה לעצום, כבוד הרב? מוציאי דיבת הארץ, העשרה האלה שיצא להם הלשון עד הטבור, והיה אוטוסטרדה של תולעים מהלשון לטבור. זה סיבה לעצום? הרי כתוב בעבוד רשעים רינה. שואל את זה המשנה ברורה, בשם המגן אברהם. אומר המשנה ברורה, ואף שבתורה משמע כפי מה שאמרו חז"ל, שנשתרבב לשונם עד טבורם קודם לזמן הזה. זאת אומרת, מתי הם מתו? מיד אחרי שהם חזרו. מתי הם חזרו? אתם זוכרים? נתחיל קודם. מתי הם יצאו לדרך? כאילו אתם לא הייתם שם. בחפתי ציוון הם יצאו לדרך, הלכו 40 יום, חזרו בליל תשעה באב. אתם בכיתם בחייה של חינם. נו, אז מתי זה? תשעה באב, כך רברס 40 יום. חפתי ציוון. אז אם ככה, בתשעה באב הם חזרו, וגרמו לכל העם לבכות, וכל הדברים האלה, ואז הם מתו. איך הגעת מתשעה באב עד י' זין אלול? זה 40 יום נוספים כמעט. אז אומר המשנה ברורה, יש לומר שלא מתו תכף ונמשך מחלתם עד זה הזמן. כלומר, את העונש תחיל מיד, שהלשון שלהם משתרבבה ותולעים וכל זה, אבל זה לקח זמן עד שהם מתו. ממשיך המשנה ברורה וקשה. הכתיב בעבוד רשעים רינה. מה פתאום לצום ביום שהם מתו? ואפשר, דמיסטמה שבו. אתה מבין, אם בן אדם שוכב 38 יום עם הלשון בחוץ ותולעים הולכים הלוך ושוב, בטח עשה תשובה. מיסטמה שבו ולא זכו שיקובל תשובתם. ולכן מתענים. זה הוא מביא בשם הבית יוסף. הם עשו תשובה, אבל לא זכו שיתקבל תשובתם. וזה הוא מביא בשם הבית יוסף. עכשיו, מדבר על זה רב מוישה פיינשטיין, הם מביאים את זה פה בעמוד 27, הוא אומר ככה, אין לפרש שמחמת ששבו בתשובה הגיעו לדרגת צדיקים שיש להתענות על פטירתם. אולי נגיד, הם עשו תשובה, ועכשיו הם צדיקים, ולכן מתענים על פטירתם. אז זה אי אפשר לפרש. למה? שכיוון שלא קיבל הקדוש ברוך הוא את תשובתם, נמצא שאינה כלום. ועוד, אף אם הייתה תשובתם שלימה ומקובלת, מכל מקום, לא היו בכלל צדיקים שיש להתענות על מיטתם. שכן תעניות אלו נתקנו רק על מיטת צדיקים שאין כדוגמתם. אבל אדם רשע שעשה תשובה, אז בסדר, מחלו לו, אבל לא להגיע למצב שצריכים לצום על הפטירה שלו. מה שהיו לפני כן, היו לפני כן, אפשר לקלקל. ועוד, וזה הדבר הכי מזעזע, אומר מוישה פיינשטיין, ועוד, שעל עבירות שחטאו, אין תשובה מרצה. איזה עבירה הם עשו? לשון הרע. מה עוד? חילול השם. אמרו, לא יכול להוציא... מה הם אמרו? כי חזק הוא ממנו. חילול השם. מה אפשר לעשות תשובה על חילול השם? רק יום המיטה מחפר. אומר רב מוישה פיינשטיין, על עבירות שחטאו אין תשובה מרצה, אלא רק מיטה מחפרת. נמצא שמיטתם טובה להם, ואין להתענות עליה.
אלא טעם התענית, וכדי שנדע שלא קל לשוב בתשובה שלימה, ונדע גודל עונשי החטאים, ונדאג על עצמנו לשוב בתשובה שלימה. זה הכוונה של צמים ביום הזה. לא בשביל שהצדיק מת, אלא בשביל שאנחנו נשאר צדיקים. שאם עשינו משהו לא בסדר, שנדע לחזור בתשובה על זה. ולדעת שלא זה לא כך פשוט שהקדוש ברוך הוא יקבל את התשובה. סליחה? כבודו מתפרץ לדלת פתוחה. יש לך כמעט יותר מ-200 ימים בשנה שאין בעיה לצום. יש 365 ימים בשנה, מתוכם 52 שבתות. נשאר לך 300. יש לך עוד את חנוכה, ויש לך את פורים, ויש לך סוכות, ואיך קוראים לו? פסח. נשאר לך איזה 270 יום שאתה יכול בקלות לצום, 260 יום. אבל זה אנחנו לא ב... כן, אבל לפי הסיבה האחרונה שהרב אמר... נכון. זה לא משנה עכשיו אם נצום או לא נצום, אבל לכל הפחות שנדע את זה. יכול אדם לעשות תשובה, ולא כל כך פשוט שמקבלים את זה. ולא כל כך פשוט שמקבלים את זה. ונדאג על עצמנו, לכן הוא אומר, ונדאג על עצמנו. לשוב בתשובה שלמה. כאן זה שולחן ארוך, זה לא לוח. זה שולחן ארוך. שאלה האם בזמן שמתו צדיקים אחרים שלא כתובים בשולחן ארוך, האם זה סיבה לצום או לשמוח? שאלה טובה. עושים ביום שרבי שמעון בר יוחאי עושים הילולה גדולה. לכאורה כאן משמע? שזה סיבה לצום, לא לשמוח. מה? שההורים נפטרו, זה ההלכה שצריכים לצום. ביום שרבו נפטר, וביום שאביו ואימו נפטרו, ההלכה שצריכים לצום. רק מה, אנחנו דור חלש, אנחנו בקושי יודעים איפה ימין, איפה שמאל, אז משתדלים לכל הפחות לעשות לימוד, לעשות משהו, ברכות, אצל הספרדים נהוג לעשות ברכות, כן. אנחנו דור חלש, אבל ההלכה היא שהיה צריך לצום. ובזמן שהצדיקים האלה מתו, כתוב שצריך לצום. לא, שוב, זה לא תענית שחייבים, זה תענית ליחידים. לא, אבל העיקר מה שרציתי להגיד, זה הנושא הזה. הוא מציין, השולחן ארוך, אבי יוסף קארו, מציין את זה בתור יום לצום. אבל הם לא היו צדיקים, הם הוציאו דיבת הארץ. הוא אומר, לא, הפוך זה בא להגיד לך. שתדע לך, תצום, תעשה תשובה, כי תראה שהם עשו תשובה ולא עזר להם. יש אבל לימוד זכות גדול על עם ישראל, וזה גם מהפרשה שלנו. כשמשה רבינו מתפלל על הכפרה של עם ישראל, אז כתוב כאן פסוק שאומרים אותו ביום הכיפורים. ממש, אומרים אותו ביום הכיפורים. איפה זה? בפרק י' פסוק י' משה רבינו מבקש רחמים. מה הוא אומר? סלח נא לעוון העם הזה כגודל חסדך. וכאשר נסעת לעם הזה ממצרים ועד הנה, ושם נאמר, ויאמר השם, סלחתי כדבריך, את זה אומרים ביום כיפור, נכון? יש כאלה מסבירים, בעל התניא אומר, מה זה סלחתי כדבריך? מה יהודי אומר, ריבונו של עולם, תעשה טובה באמת וזה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, סלחתי כדבריך. כמה שאתה התכוונת ברצינות, ככה אני סולח. כדבריך. אבל הפסוק שאני התכוונתי, כתוב ונסלח לכל הדת בני ישראל ולגר הגר בתוכם כי כי לכל העם בשגגה. זה פרק תתוו פסוק חף וב. אומר משה רבינו ונסלח לכל הדת בני ישראל, גם הפסוק הזה אומרים בתפילת ערבית של יום הכיפורים, ולגר הגר בתוכם כי לכל העם בשגגה. על זה אמר פעם החפץ חיים, עלה לדבר בליל כל נדרי,
אמר החפץ חיים, ריבונו של עולם, אם היה איזה אחד, גר צדק, והוא התגייר, עכשיו הוא יהודי. עכשיו הוא לא בקיא בכל המנהגים, בכל ההלכות, עד הסוף, עד הזה. עשה משהו, אתה תסלח לו? למה תסלח לו? כי הוא לא יודע, כי זה בשגגה. אומר ריבונו של עולם, עזוב אותך, אנחנו כולנו גרים. מה אתה רוצה מהחיים שלנו? אנחנו בין הקורונה לקרניים. אנחנו בבית קרניים, בחוץ קורונה. מה אתה רוצה שנעשה, ריבונו של עולם? אמר החפץ חיים, ונסלח לכל עדת בני ישראל, כמו לגר הגר בתוכם. למה? כי לכל העם משגגה. ריבונו של עולם, מה אתה רוצה? איזה צרות יש לנו? אנחנו לא יודעים בכלל מה לעשות עם עצמנו. תרחם עלינו, תסלח לנו, אנחנו לא עושים את זה בכוונה. משתדלים, אבל קשה לנו, באמת קשה. כך אמר החפץ חיים בליל יום הכיפורים, לימוד זכות על עם ישראל. כי לכל העם בשגגה. טוב, בואו נראה, בסוף הפרשה יש את מצוות הציצית. פרק תתוו פסוק למדזיין. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית. על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם. ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. א', סתם וורט נחמד. אומרים שפעם בעל התניה נפגש עם עוד אחד מהצדיקים, לא זוכר מי, והוא שאל את הבעל התניה, איפה משה רבינו בפרשה הזאת לא אמר אמת? ענה לו הבעל התניה, זה באותו פסוק שמתחיל ונגמר באותם שלוש מילים. איזה פסוק זה? תראו את הפסוק האחרון בפרשה. אני השם אלוקיכם. אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוקים, אני השם אלוקיכם. זה מתחיל ומסתיים באותם שלוש מילים. מה אתה רגיל לומר אחרי זה? והשם, משה רבינו לא אמר אמת. אבל אני הייתי שואל את זה עוד פעם. איפה בפרשת שלח לך משה רבינו לא אמר אמת? טוב, זה אמרנו כבר. עוד אחד. התשובה היא, תסתכלו, כשמשה רבינו מתפלל על עם ישראל בפרק י' ד', פסוק י' ז', אומר, ועתה יגדל נא כוח השם. כאשר דיברת לאמור, השם ערך אפיים ורב חסד ו... אתה רואה שאין לך חומש? ורב חסד, לא כתוב אמת. שם, אז גם פה משה רבינו לא אמר אמת. למה הוא לא אמר באמת את המידה הזאת? השם, ערך אפיים, רב חסד, נושא עוון ופשע. איפה אמת? אומר האור החיים הקדוש, איך יגיד את מידת הרחמים אמת כשהוא בא לבקש רחמים על שקר? מה הם אמרו? הם עשו הרי שקר, הם אמרו. ארץ אוכלת יושביה. אז איך יבוא, יגיד, טוב, אתה יש לך מידת אמת. נו, אז מה, עם זה אני ארחם עליהם עכשיו? לכן על זה דילג. לא מתאים פה להגיד את זה, אומר האור החיים הקדוש. עכשיו בואו ניגש לעצם העניין. אז יש לנו מצווה לשים ציצית על כנפי בגדינו. מה הדין? אנחנו הולכים בדרך כלל עם ארבע כנפות? אתה בחולצה יש לך ארבע כנפות? לא. אז אתה לא צריך. ובכל זאת, עם ישראל קדושים נוהגים לשים בכוונה בגד של ארבע כנפות ולהטיל בו ציצית וככה ללכת כל היום. למה?
מה זה? לספור. מה לספור? לזכור. התשובה היא, היה פעם, אצלנו בבני ברק יש מפעל, אולי שמעתם עליו, לא גדול המפעל, קוראים לו קוקה קולה. שמעתם עליו. מפעל קוקה קולה. יום אחד, היה לפני כמה שנים, אסף המנכ״ל, אסף את כל העובדים, חדר אוכל, אמר להם, תשמעו, הרווחים השנה היו מעל ומעבר, הוחלט לתת לכם בונוס. לא, כולם מחיאות כפיים. אבל אמר להם, אבל זה לא כל כך פשוט. הבונוס הזה אתם תקבלו, אבל זה רק לא עכשיו. מה יהיה? הבונוס בנוי ככה. אנחנו מחלקים לכם עכשיו גופיות. גופיות גוף. עם סמל של קוקה קולה. כל אחד מקבל 5 לפי המידה שהוא צריך. פעם בכמה זמן אנחנו עושים ביקורת. מי שנתפס עם גופייה של קוקה קולה, מקבל 10,000 שקל במקום. כל העובדים מחיאות כפיים. קם איזה נחס אחד. מה זה? אתם תכריחו אותי ללבוש גופייה כזאת? אתם משוגעים? מה זה? מה, אם תראה את הבגדים? מה אתם רוצים להגיד? אולי אתם רוצים להגיד לי גם מה לאכול? קודם מסתכלו עליו כמו על משוגע. בוא נה, נותנים לך צ'ופר, אתה יכול לשים את זה, ואתה מקבל... לא, לא רוצה להגיד לי מה לעשות. מה אתה אומר? צריך רופא פסיכיאטר דחוף, נכון? הקדוש ברוך הוא אומר, בוא נה, תעשה ציצית, אני משלם. לא רוצה, מה זה גם לי, קר לי, לא רוצה, מה תגיד לי? לא רוצה, לא צריך, אתה משוגע. אתה צריך רופא פסיכיאטר. הוא אומר לך, מצווה כנגד כל המצוות, ואני משלם על זה. עוד יותר כתוב, שהמצווה הזאת מגינה על האדם. עוד יותר כתוב, שבשעה, בדרך כלל לא מענישים, אבל אם, חס וחלילה, בשעת ה... שיש ככה כעס בשמיים, אז זה המצווה הזאת מגינה. ועל זה מענישים אם לא היה. אז מי זה הטיפש שיגיד לא מתאים לי? מי זה הטיפש שיגיד לא מתאים? בני ישראל קדושים, עושה כל אחד לעצמו בגד עם 4 כנפות, בשיעור שחייב בציצית, מטיל בה את הציצית, והולך עם זה כל הזמן. כל הזמן, מה? אתה יכול להרוויח, אני לא ארוויח. איפה נשמע דבר כזה? מה הדין בגד לילה? חייב בציצית או לא? בזה יש מחלוקת ראשונים. אנחנו פוסקים שלא. אבל למשל במעייני הישועה, כל הסמיכות צמר שהם ריבוע, חתכו להם עגול, כדי שלצאת ידי חובה הראשונים האלה גם כן. למה? מכלל רע, מכלל טוב, אל תהיה רע. אפשר להסתדר גם עם זה, אז למה לא? כל הסמיכות שהגיע רב שרויה די וילייצקי, היה אחד מהדמויות בבני ברק, רב שרויה די וילייצקי, הגיע למעייני הישועה בסוף ימיו, אז הוא לא התכסה. אז הנכד שאל אותו, סבא, למה אתה לא מתכסה? בגלל ציצית? אז אמר לו, כן. אמר, אבל סבא, אתה יכול להיות רגוע. כל הסמיכות הם עם, עם כנף אחת עגולה. כן, אז זה כבר לא 4. מצווה ציצית, מצווה יקרה. ככה מספרים שהיה פעם בחור שירד מהדרך, עד כדי כך שרצה להתחתן עם גויה. ואבא שלו לא ידע מה לעשות, אבל אין לי מי לדבר. בסוף אבא שלו היה חסיד בלז. אז הוא אמר לו, לא מדברים עכשיו, בימים באירופה. אז הוא אמר לבן שלו, אתה יודע מה, בוא איתי פעם אחת לאדמור, ויותר אני לא אדבר איתך. לא ננסה להשפיע עליך. אז הוא עשה חשבון, מה אני אריב כל החיים איתו? יאללה, בוא נגמור את זה עכשיו וזהו. הלך לאדמור, מספר לו האבא את כל הזה, אומר לו, האדמור, שומע? אז מה, אתה באמת רוצה להתחתן איתה? אמר לו, כן. מה טוב. רק דבר אחד אני מבקש ממך, וזה תעשה לי. אמר לו, מה? אמר, תעשה לי טובה, בחתונה יהיה מסיבה, כן? תלבש ציצית, 4 כנפות. תחת לבגדים, לא צריכים שיראו את זה.
רק זה אני מבקש ממך, תעשה לי טובה וזה נגמר העניין. באמת רבי? כן, זה הכל. טוב, תודה רבה, שלום. אבא חשב שהוא מת. כאילו, זה מה, בשביל זה באתי עד פה. אבל מה יכול לעשות אם הרבי אמר? הרבי אמר, החתן, תכונן לחתונה וזה, שם ארבע כנפות, תכניס במכנסיים שלא יראו. התחילו הריקודים. הוא השתולל בחתונה, גם שתה וזה. ויצא לו החולצה החוצה והציציות, ופתאום החבר'ה שם ראו את הציציות. התחילו להגיד לה, בונה, ז'יד! מה ז'יד? ציצית! התחיל מכות רצח, הוא ברח כל עוד נפשו בו. נגמר הסיפור של החתונה הזאת. לא היה צריך להתגרש, ממחד כזאת היה צריך... לא, צריכים להתגרש, מגויה צריכים להתגרש. אומר הקדוש ברוך הוא דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית, אומר רשי. ציצית זה בגימטריה 600. ציצית, צד יוד זה 100, צד יוד זה 100 זה 200, וטף זה 400, ביחד 600. ויש לנו 8 חוטים וחמישה קשרים. ביחד זה תרייג. זה כנגד כל המצוות. וראיתם אותו... וזכרתם את כל מצוות השם? עכשיו אני אראה לכם דבר פלא. כל, כמה זה בגימטריה? 50. מם, צדיק, וו, תו, מצוות, כמה זה בגימטריה? מם זה 40. צדיק זה 90, ביחד זה 130. וו זה? לא, זה וו אחת. 136. 536, ועוד ה-50 שיש לנו? 586. וכמה זה השם בגימטריה? י' כ' ו' כ'? 26, ועוד 586? 586, ועוד 20? 606, ועוד 6? 612. אומר רבינו הקדוש האלשיך, כשאתה כבר לובש ציצית, כמה מצוות נשאר לך לזכור? אחת יש לך, כמה נשאר לך לזכור? וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. הציצית מזכירה לך עוד 612. כך אומר רבינו הקדוש מאלשיך. אותו הרעיון אומר הגאון מבילנה על ברית מילה. כמה זה ברית בגימטריה? אתה לא צריך, תחליף רק את האותיות, נו. תף ריש יוד בית, 612. למה? כי אם יש לך ברית מילה, מה נשאר לך? עוד 612. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. אבל רבותיי, בתוך המצווה הזאת יש כאן גם את המצווה של ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זה אומר שאסור להסתכל בדברים לא צנועים, וצערנו הרב, בזה יש פריצה גדולה, פריצה גדולה. בדיוק השבוע ניגש אליי אברך צעיר, הוא אמר לי, יש לי חבר'ה חילונים שאני מחזק אותם, והם שואלים לגבי הנושא הזה, מה כאילו, מה הבעיה? היא לא נשואה, מה הבעיה? אז צריכים לדעת, הרמב״ם אומר, בהלכות איסורי ביאה פרק כ"א, אומר הרמב״ם, גם אישה שהיא לא נשואה, ואפילו לא מדברים על עבירה עצמה, אלא לגעת בה, זה נקרא, איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה. אפילו להתקרב, אסור. בפרט שהיום כל הבנות הן כבר לא בנות 11, מדברים על בנות גדולות, אז הן כבר נידות. אז יש את האיסור של נידה, ונידה זה אסור. כתוב כל המסתכל באצבע קטנה של אישה בשביל ליהנות. אז כאילו הסתכל במקום התורף. אסור. ועוד, שיש משנה ברורה בסימן שין למתת, בביאור הלכה. הוא מביא דבר נורא בעניין הזה. אולי אפשר לקבל רגע הרב, משנה ברורה חלק ג' בסימן שין למתת, הוא מביא כאן שמישהו שאל
מה הדין לגבי ריקודים בחול המועד? האם מותר או לא? אז הוא כותב כאן בביאור הלכה, ובשוט שער אפרים סימן למדבב אוסר אפילו בכל המועד, אלא אף זו שעשו באי גיסה. כאן הוא מדבר על הריקודים. עשו באי גיסה חינגה, וחוללו במחולות נערים בני בלי תרבות עם בתולות, ונתערבו בהם גם אנשים ונשי אנשים. אוי לנפשם, כי גמלו להם רעה לעבור על דת בפרהסיה, והתורה חוגרת שק עליהם, רחמנא לזבן מהי עונשה. ודאי יפה עשה למחות בכל כוחו באנשים כאלה. ומכל שכן בחורים ובתולות יחד, קל וחומר בן בנו של קל וחומר לאספסוף אשר בקרבו ותערובות אנשים ונשים. כמבואר באורחיים סימן כתב קוף חפתת שכתבתם שלא יתערבו אנשים ונשים. וידוע, דאין חילוק בין נשואות לפנויות לעניין זה, ואין לך דרגה להסתת יצר הרע ומעלה לזנות יותר מזה, שמתבוננים ומביטים בפני הנשים והבתולות בעת הריקוד, ואוחזים מעשי אבותיהם בידיהם של הנשים, וקורא אני עליהם יד ליד לא ינקה מדינה של גיהנום, ולפעמים מחבקים ומנשקים למלות אהבתם, ובאים לידי מעשה ער ועונן, ולפעמים ימתיקו על ידי זה סוד יחד להתייחד ביום או בלילה, והיה במחשך מעשיהם, וחס ושלום ומלאה הארץ זימה. וידוע, דרוב הבתולות בזמן הזה כבר הגיע זמנם לראות, ולדעת הרמב״ם וכמה פוסקים ראשונים ואחרונים, הנוגע בהם לשם חיבה וקירוב בשר, עובר על לאו, ואל אישה בנידת תומעתה לא תקרב, שאפילו קורבה בעל מאסור. והמחבקה והמנשקה לשם תאווה היה לוקה בימים קדמונים. וכולי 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 וכולי. ובסוף הוא כותב, ועל פי דתנו אסור להסתכל אפילו בבגדי צבעונים של אישה, ומכל שכן להביט בפניה, הן בתולה, הן נשואה. ומהיתמה, טוב, עד כאן בעניין הזה. עכשיו סיפור מאוד יפה, שני סיפורים מאוד יפים. אחד, הסטייפלר, זכר צדיק לברכה, לא היה קורא אפילו כתב של נשים. לא שהוא לא קיבל נשים, כתב של אישה לא רצה לקרוא. סיפר לי היום בבוקר, ליפה ישראלזון, הוא נכד של הרב אלישיב. אז מה הוא של הסטייפלר? לא. הרב אלישיב נתן את ביתו לרב חיים קניבסקי, שהוא הבן של הסטייפלר. אז זאת אומרת שהם היו מחותנים. והוא, ליפה, הוא הבן של הרב ישראלזון, חתן של הרב אלישיב. אז רב חיים הכיר את אבא שלו. עכשיו, אבא שלו היה מלמד בעלי תשובה ברחובות. אז הוא ביקש מהבן שלו שיקנה לו אצל הסטייפלר 20 ספרי חיי עולם ללמד. אז הוא בא עם פתק, הסטייפלר לא היה שומע. היו כותבים לו. היה כתוב, אני צריך 20 ספרים חיי עולם לבעלי תשובה וכולי. כתוב בסוף יוסף ישראלזון. סטייפלר היה לוקח את הפתק וקורא בקול. עכשיו הוא יושב עם החברותה שלו, והילד הגיע, הוא היה אז ילד בן 11-12. הוא נותן לו את הפתק, סטייפלר מתחיל לקרוא. אני צורך 20 ספורים חיי עולם לבעלי. והוא נהיה חיוור. מי כתב זה? מי כתב זה? הוא היה בטוח שזה אישה כתבה לבעלי. הוא היה קורא עוד מילה, היה מבין, זה בעלי תשובה, זה לא בעלי. הוא נעצר, הוא נהיה חיוור. מי כתב זה? למה נתת לי את זה? הילד מסכן, ילד בן 11-12, הוא נבהל. והחברותה, הוא הבין את הבעיה, אז הוא אומר לו, תקרא הלאה. והוא לא שומע. מה עשית לי? למה כאן? רק אחרי כמה זמן הוא המשיך לקרוא, ופתאום הוא תפס את הטעות, והוא התחיל לצחוק. אבל מה, הוא הבין שהוא פגע בילד. אז הוא אומר לי, הוא ניגש בעצמו, הוא ארז את הספרים, קשר אותם, והוא אמר לי, יש לך עגלה?
כן, כן, יש לי עגלה בחוץ. הוריד לו את הספרים עד העגלה בשביל לרצות אותו על זה שהוא צעק עליו. הוא חיוור, הוא היה ככה. מי כתב זה? וסיפור אחרון, לצד השני. מספרים שבזיכון מוישה בירושלים יש טיבלך. אז עמד שם 9 אנשים וחיפשו מניין. נכנס מישהו, אומר, למה אתם לא מצרפים? יש פה עוד אחד. אז אומר לו, החזן, אני לא רוצה לצרף אותו. אומר, למה? אומר, ראיתי שאשתו הולכת לא כל כך בצניעות. אומר, מי אמר זה נכון? אומר, אני בעצמי ראיתי. אז אתה יכול לצרף אותו. אם אתה בעצמך ראית, אתה יכול לצרף אותו.